עובד נמצא בעמדת נחיתות בסיסית מול המעסיק שלו. אחד המקומות היחידים שבהם עובדים ומעסיקים נמצאים במעמד שווה ובבית הדין לעבודה. השאלה היא האם בית הדין מבין את המצב הרגיש הזה. שלום למרטין וילר. שלום גם. רכז תחום עובדי קבלן בעמותת מעגלי צדק. בית הדין מבין את העמדה הזאת, מבין שבמקום הזה מעסיקים ועובדים נמצאים במעמד שווה? אז דבר ראשון, אני נאלץ לחלוק על האמירה שלך לפי העובדים ומעסיקים נמצאים במעמד שווה בבית הדין לעבודה, זה ממש לא נכון. תיאורטית, עקרונית. תיאורטית, הרבה דברים הם תיאורטיים במדינה שלנו, ולצערנו המציאות היא רחוקה מאוד, והיא גם מאוד מאוד מאכזבת. לא רק שהעובדים לא נמצאים במעמד שווה למעסיקים, אלא שלעיתים מזומנות קרובות מדי, בית הדין לעבודה נוטה לפסוק לרעת העובד. והעמדה שבתי דין נוקטים בפעמים רבות, וזה לא מקרה נקודתי פה או שם, היא עמדה שלעומתית לעובד, היא מתייחסת אליו בחשדנות, היא מפקפקת בכנות כוונותיו, ולפעמים קורה לא אחד... העובד כבטלן? העובד חשוד מיידית בהיותו בטלן, נצלן? לעתים, כן, לעתים. מייחסים לעובד כל מיני טיעונים לא ענייניים, מניעים לא ענייניים, וזה מעמיד, זה בעצם... כמו מה? תן לי דוגמה. טוב, אנחנו נמצאים כרגע אני גם חבר ארגון כוח לעובדים, אנחנו הגשנו לפני מספר שבועות בקשה להוצאת צו מניעה נגד חברת מודיעין אזרחי, שהיא חברה שמעסיקה עובדי שמירה במקומות רבים בישראל, בין היתר במזרח ירושלים, על רקע של התנכלות לעובדים שהתארגנו בארגון כוח לעובדים. עכשיו, החוק הוא מאוד מאוד ברור בהקשר הזה. יש סעיף 33 בחוק הסכמים קיבוציים, שהוא מבקש לתת איזושהי מטריית הגנה חוקית על העובד, ובמידה ומתנכלים לו, אז חובת ההוכחה חלה על המעביד, וניתן לקנוס אותו בסכומים מאוד גבוהים. הצטברו אצלנו הררים של עדויות שמוכיחים שיש התנכלות שהיא ברורה מעבר לכל ספק, התנכלות לעובדים האלה על רקע התארגנות, לא על רקע שום דבר אחר. באנו עם החומר הזה לבית הדין לעבודה, ומהר מאוד פשוט גלגלו אותנו מכל המדרגות. ולנגד עיניי ראיתי לא רק את אובדן האמון שלי במערכת המשפט, אלא חמור מזה, את אובדן האמון של העובדים האלה במערכת המשפט, ובחוק שאמור לתת להם מטריית הגנה, שאמורה להגן עליהם בדיוק במקרים שבהם הם מבקשים להתאגד. זה דוגמה אחת מיני רבים לצערי, ומה שקורה עם נילי ארד והסחבת שהיא נוקטת, והסירוב שלה לאשר את השבתת המשק על רקע הפגיעה כל כך בוטה בעובדי הקבלן, זה לדעתי זועק לשמיים. איך אתה מסביר את זה? האם זה משום שלמעסיקים יש היכולת לגייס עורכי דין מהשורה הראשונה שעולים לא מעט כסף? זה נכון, אבל זה מרכיב אחד מתוך המכלול שהוא הבעיה עצמה. מדובר לדעתי בתפיסת עולם, באיזשהו קיבעון, שמרנות של שופטים, שחלקם לא הגיעו מהשטח, הם לא יודעים מה זה להתאגד, הם לא יודעים מה זה לעמוד מול המעסיק, לעמוד על הזכויות שלך, וזה כן גם נובע מאיזושהי השקפת עולם. אתה אמרת כאן דבר חמור מאוד, הדברים שלך מקפלים אמירה מאוד מאוד קשה, ולפיה בית המשפט מנותק מההוויה הציבורית. בוודאי. חד וחלק, שופט שמעולם לא ניסה לעמוד על הזכויות שלו, על מול המעסיק שלו, שמעולם לא העמיד את עצמו בצורה הכי חשופה שיש, לא מבין מה זה להגיע לבית הדין כעובד לבד, בין אם אתה חבר בארגון עובדים ובין אם לא, הוא לא מבין מה זה לעמוד מול המעסיק שלך, שהביא סוללה של עורכי דין, שמשמיצים אותך שם, ומול שופט שהוא שמר. אבל הנה, השופט סטיב אדלר, שעמד בראש בית הדין לעבודה, תחתיו, הייתה אמפתיה והייתה הבנה למעמדו של העובד, אז תלוי הפרסונה? אני חושב שבמקרים רבים זה תלוי הפרסונה. במקרה הנוכחי של נילי ארד יש כאן רוח מפקד שהיא לא מיטיבה עם העובדים, וזה בלשון המעטה. לצערי... מה העובד כאזרח מבין מזה? עזוב את המעסיק, מה המעסיק מבין מזה, אבל מה העובד מבין? שלא מכבדים את העובדה שלא רק הוא תלוי במעסיק, אלא גם המעסיק תלוי בו, שכאזרח אין לו גב, אין לו סעד, מה הוא מבין? אני חושב שהעובד מבין שני דברים בהקשר הזה. עובד קבלן, העובד הפשוט, המנקה או המנקה, מסתכל על בית הדין הארצי לעבודה, שאמור להיות באמת החסם האחרון, שומר הסף של זכויות העובדים, והוא לא מבין למה הוא לא מאפשר להשבית את המשק על סוגיה שהיא כל כך אקוטית גם לחיים שלנו כאן, סוגיה שבאמת יכולה למוטט את החברה הישראלית כלפי פנים. אז מה אומרים אותם עובדים? אז זהו, זה במישור אחד. במישור השני הוא מסתכל ימינה ושמאלה, והוא מבין שהוא לבד, הוא מבין שלא רק החוק לא עומד לצידו, כי במקרים רבים, ברוב המקרים, החוק לא שווה את הנייר שהוא כתוב עליו. הוא מסתכל על בית הדין לעבודה, והוא אומר, אם הוא לא נותן לי סעד, אז מי כן? מי כן? אפילו ארגוני עובדים, כמו ארגון שאני נמנה עליו, שזה ארגון כוח לעובדים. העוצמה שלנו היא כמעט לא מורגשת בבתי הדין לעבודה, מכיוון שיש שופטים שהם לא הפנימו גם את התחלואים של שוק העבודה האלים בישראל היום, וגם את המגמות, שהן מגמות בסוף של דבר טובות.
של התארגנות, של התעוררות אזרחית, של מודעות מאוד גדולה לזכויות, שזה הולך ומתרחב, אבל יש כאן מגמת נגד שיכולה ממש לפגום בתופעה החיובית הזאת. אני מודה לך שהגעת הנה כדי לספר לנו על המבט, על נקודת המבט שלך. תודה רבה. תודה לך.